מסכת נדרים דף ממתת, אנחנו מתחילים מהמסיעתא דשמיא בדף ממתת עמוד א', תחילת פרק שישי, הנודר מן המבושל. אומרת המשנה, הנודר מן המבושל מותר בצלי ובשלוק. מי שנודר מהבושל, אז מותר בצלי, כי זה לא, אין דרך בני אדם לקרוא לצלי מבושל, כי צלי זה ברביקיו מה שנקרא, ובשלוק, שלוק, כאן יש כבר מחלוקת מה זה נקרא בגדר שלוק. התוספות ריד אומר, מדובר שמבושל במים בלבד, ללא תבלינים. לפי שיטת הרן זה הכוונה לא מבושל כל צורכו, אפילו שאנחנו אומרים בדרך כלל שזה מבושל יותר מדי, שזה בעצם דעת המפרש, שזה נקרא רש"י פה אצלנו. אמר כונן תפשיט שאני תואם, אסור במעשה גדר הרך ומותר בעווה. אם בן אדם אמר, כונן תבשיל שאני לא תואם, אז אסור לו במעשה גדרה רך, אבל מותר בעווה. למה? מכיוון שעווה ורך, ברח משתמשים בזה עם לחם, וזה נקרא תבשיל, אבל עווה לא מתבשים בזה עם לחם. לא, לא, לא צריך לחם בזה, וזה לאכל לא נקרא תבשיל. הוא מותר בביצת תור מוטה, ביצת מוטה עוד הפעם זה דבר שלא אוכלים את זה ביחד עם לחם, ובדלת הרמוצע, נראה לכמל בגמרא, מה הכוונה דלת הרמוצע? הנודע הוא ממעשה גדרה. עכשיו, אם בן אדם נדע ממעשה גדרה, אין אסור עליו מעשה רתיחתה. מעשה רתיחתה, כמו שאנחנו אמרנו, הרן מסביר את זה בשתי דפים הקודמים הבאים, דבר שנרתח, רותח הרבה. ואם אני לא טועה, הרן בדף נון א' אומר, מסרת יחתה זה הכוונה טיגריס, טיסני, סוג של דייסות, אורז, זריז וארסן. אמר כונם היורד לגדרה שאני אותו, הם אסור בכל המתבשל בגדרה. אם הבן אדם אמר כונם היורד לגדרה, אז בכל מעשה שמתבשל בגדרה, זה תמיד יהיה אסור. אומרת הגמרא תניא רב ישעיה, אוסר אפילו אין, תניא רב ישעיה אוסר. רב ישעיה אומר ככה, הוא סובר שאם נודר מן המבושל, הוא אסור אפילו בצלי. אומרת הגמרא, תניא רב ישעיה אוסר, ואף מי שאמר לדבר, זכה לדבר. דאפי דשנאמר, ויבשלו את הפסח באש כמשפט. אז אנחנו את הפסח רצולים, ונאמר כאן, ויבשלו את הפסח באש כמשפט. מכאן זה נקרא בישול. שואלת הגמרא, למה הבעיה כאן מפליגת רב ישעיה סובר הלך אחר לשון תורה? ותן לדילן סברי בנדרים אלך חשום לאדם. אז אם כן, בוא נאמר שהמחלוקת שלהם זה עלי בדרה בו שהיה הולכים אחרי לשון תורה, והתן השננו סובר שבנדרים הולכים אחרי לשון בני אדם. אמרת כמה לא, זה כולה, בנדרים אלך אחרי לשון בני אדם. מרקי אתרי ומרקי אתרי, באתרי דתן הדילן, הכוונה במקומו של תנה שלנו, לצלי קראו לצלי, ובושל קורא למבושל, אבל באתר דרה בו שהיה, כנראה ששם היו אנשים תנכיסטים שאהבו לדבר בלשון תנכית, אפילו צלי קראו מבושל. שאלות הגמרא והיה קרא נסיב לה, הרי רבי ישעיה לא אמר שלשום בני אדם, הוא הביא פסוק מפורש, אומרת הגמרא אסמכת בעלמא. הוא סך הכל הביא את הפסוק לאסמכת בעלמא כדי להגיד מאיפה אנשים למדו שנוקטים את ה... שצלי זה נקרא מבושל. אמרת הגמרא, ראינו במשנה קונם תבשיל שאני תואם, אסור מעשה גדרה רך ומותר בעווה. שאלות הגמרא, והיה מתבשיל נדר, הרי הוא נדר מתבשיל, וגם מעשה קדרה עווה, הוא נקרא תבשיל. אומרת הגמרא, אמר רבי, הייתה לכל מידי דמתחל בריפתא, תבשיל קראו ל... הכוונה, התנא הזה סובר שבעצם הוא כל דבר שנאכל על ידי לחם נקרא תבשיל, והתניא זה בניחותא, הנודר מן התבשיל אסור בכל מיני תבשיל, ואסור בצלי ובשלוק ומבושל, ואסור בהטריות רכות, זה הכוונה דלועים קטנים, שהחולין אוכלים בהם פיתם. אז אתה רואה, כל התבשילים האלה, מדובר שאתה אוכל את זה ביחד עם הלחם, וזה נקרא מעשה גדרה. אמרת הגמרא, איני והרב ירמיה חלש על לגבי האוסיה. אז בוא נראה ככה. הרב ירמיה נהיה חולה. על לגבי האוסיה, הגיע לפניו רופא לעשויה, ובא לרפות אותו. חזה קרה דמחת בביתה. הוא ראה דלעת שנמצאת בביתו, שווקה, ונפק, עזב אותו והלך. אמר מלאך מותאית לדין בביתה ואנן איאל לעשה היתה. יש לו דלעת בבית, מלאך המוות ואני ירפא אותו. אגב, מכאן הרמב״ם לומד שהרופא האמתי זה רופא שמונע מחלות, לא רופא שבא לרפות אותו. ואם הוא מגיע אליך הביתה ורואה שומן רבוי והולך, אז סימן שהוא רופא טוב, שהוא אומר, שמה, אל תאכל שומן רבוי ואל תהיה חולה. אבל בכל אופן, מה אתה רוצה להגיד לי לגבי היטריות האלה שהם דלויים, שהם טובים, שהם נחשבים על האכילה? הרי בכל אופן אתה רואה לי מכאן שלא אוכלים את הדלויים יפים, שהדלויים לא יפים לחולים. אומרת הגמרא, כי הרי אנחנו אמרנו לגבי יתריות רכות שהחולים אוכלים מהפיתן.
אומרת הגמרא, לא קשה, ברכיך היה באשונה. הכוונה היא כזאת, כשהם רכים זה מועיל, וכשזה קשה זה לא מועיל. אומרת הגמרא, רבא בר אבולה אמר, רבא קרא גוף היה בגבי דקרא. הכוונה היא כזאת, שאלה בדלת עצמו, או במה שבתוכו, כנראה בקליפה ובפנימית. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה, או לכל עוד שגרעיני דלת, אתה יודע. אמרת הגמרא, אמר רב יהודה, לולב דקרא בסילקה. אומר, לולב דקרא, הכוונה משהו בתוכו, תבשל אותו ביחד עם סילקה, זה תרדים, וזה יהיה טוב. לולב דקיתנה, הכוונה, מה שנמצא בתוך הפשטן, הקיתנה, בקוטחה. לשים את זה ביחד עם קוטח, תאכל את זה עם קוטח וזה בריא. ודבר זה אסור לאומרו בפני עם הארץ. למה? כדי שלא יעקרו את הפשטן בשביל לאכול את הפנימית שלו, ואז כבר לא יהיה לנו בגדי פשטן, כך אומר הר"ן. אבל שיטת הרש"י, זאת אומרת המפרש, אומר, מכיוון שדבר למועלי לרפואה אסורים לומר להם שום דבר שיהנו ממנו. ויש כאלה אומרים שלא, לכלוטובה ולפסודוקיתנה, כמו שאומר הר"ן. אמרת הגמרא, ודבר לפני, רבא אמר, מן חולים רבנן, הכוונה היא כזאת, באמת, לחולה אסור דלעת, אבל לבן אדם חלש מותר דלעת, ומה זה החולים האלה, שהם אוכלים את, זה, את הדלעת ביחד עם פיתם, זה מדובר כאן לגבי תלמידי חכמים. אומרת הגמרא, רבא לתעמד, אמר רבא, אומר רבא, כמן מצלינן על קצירה ועל מריה, הכוונה, כשברופא חולה מו ישראל, אז אנחנו אומרים גם כן על החולים, וגם כן על פליטת בית סופריהם, שעל מריע, הכוונה היא כזאת שמה על החלשים, אומרת, מה כמן קרה ביוסי? דה אמר, קצירה או מריע, שמאמינה קצירה, קצירה, ממש מריע רבנן, זה הולך לליבד רבי יוסי, שאמר קצירה ומריע, משמע מכאן שקצירה זה הכוונה חולים ממש, ומריע זה רבנן. איזה רבי יוסי מדובר כאן? יש לנו מחלוקת בין רבי יוסי לבין רבנן במסכת ראש השנה דף ט"ז עמוד א', שאדם, אליבד רבי יוסי, הוא סובר שאדם נידון בכל יום, ולכן התפילה שלנו כל יום ויום עוזרת. אליבד רבנן, שהם סוברים שנידון בראש השנה, מכיוון שנגמר הדין, אז התפילה לא מועילה שום דבר. אנחנו אמרנו שלגבי מעשי כדרה מותר בעבה. אומרת הגמרא, מותר באהבה, למה? כי זה לא נאכל ביחד עם לחם. אומרת הגמרא, לא, מתניתן דלא כבבלי, דם הרב זרע בבלי טיפשה דרך ללחמה בלחמה. נהגנו להגיד נהמה בנהמה, אותו דבר בדבר כזה. אז הבבלאים הם טיפשים, הם אוכלים לחם בלחם. הם אוכלים סנדוויץ' של איטריות, מה שנקרא. או שהם אוכלים ביחד עם הדייסה שלהם, שזה עשוי מחיטים, הם אוכלים גם כן לחם שעשוי מחיטים. אומרת הגמרא, אמר רב חסדא, דמשאיל להון. אומרת הגמרא, אמר אחי זה, דמשאיל להון, להלן נגדני דאוצל. הכוונה היא כזאת, מה שהוא אומר כאן, זה שואלים להם לנגדני דאוצל, נגדני דאוצל, הכוונה היא, זה האנשים המדקדקים במאכל של אוצל. הדן דייסה, היכן מעלה למחלה. מדובר כאן לגבי הדייסה, שאתה אוכל את זה ביד עם לחם, ביחד עם לחם של הבבלאי טיפשאי, איך אפשר לאכול את זה הכי טוב? האם דחיתה בלחמה דחיתה ודסערה בלחמה דסערה? עולדים לדחיתה בדסערה ודסערה בדחיתה. הכוונה היא כזאת, הם שואלים איך אתה עושה את זה? האם את הדייסה של חיטים אתה אוכל את זה בלחם של חיטים? או בלחם של סעורים? זה בעצם השאלה. רב אחלה בחסיסה. חסיסה זה הכוונה קמח של כליות. מה זה קמח של כליות? כליות זה הכוונה דבר שקלות יותר בתנור וזה מתוק יותר. אמרת הגמרא, רבא בר אבונה אשכחי לרבונה דקה אכיל דייסה באצבעתה. הוא היה אוכל דייסה באצבעות. אמר להם, מה היא כאכל בידיים? למה אתה אוכל את זה בידיים? אמר להם, אחי אמר רב, דייסה באצבעתה בסין. הכוונה שהדייסה שאוכלים את זה באצבעות זה יותר טעים. כנראה זה הגנטיקה של הבן אדם מצד עצמו שאוכל. וכל שכן בתארטין בשתי אצבעות, וכל שכן בתלטה בשלושה אצבעות. אמרת הגמרא, אמר לרב רב לחיה ברי, וכן אמר לרב הונה לרב הברי, מזמנים נח למיכל דייסה, הכוונה היא מזמנים אותך לאכול דייסה עד פרסה למיכל, אלא עד פרסה, תלך עד פרסה, הכוונה לך עד פרסה כדי לאכול דייסה, המפרש אומר, הכוונה שהוא לא מזין יותר מפרסה, אם אתה אוכל, הולך יותר מפרסה ואז אתה אוכל את זה, מה שהפסדת לא תרוויח בחזרה. למיכל ביסרא דתורה, אבל אומרים לך לאכול בשר תורה, את לא תפרסין. לך אפילו שלושה פרסאות, זה 12 קילומטר. יש טבח שמולד. אמר לרב לחי אברי, וכן אמר לרבונה לרב אברי, כל מדעם לא תפלט כמי רבך. הכוונה, כשבן אדם אוכל, וכשעולה לו הרוק מחמת האוכל שלו,
אז אף פעם אל תפלוט את זה כלפי הרב שלך, אלא תבלע אותה. לבד מן קרה, הכוונה היא כזאת, הדלת שעולה לך, העריר של הדלת, ודייסה, שבזה אפילו תפלוט את זה לפני רבך. למה? שהם דומים לפתילה של עבר, הכוונה הם דומים לפתילה של עופרת, זה לא מזיק לגוף עד כדי כך, ואפילו כמו שבוע מלכה, פלוט, ואפילו לפני שבוע מלכה, או זה מלך פרס, או זה שמואל שקראו לו גם כשבוע מלכה, גם תפלוט את זה החוצה, כי זה סכנה. רבי יוסף ורבי יהודה, אחד אכיל דייסה באצבע ואחד אכיל באוצה. הכוונה היא כזאת, רבי יוסף ורבי יהודה, אחד אכל דייסה באצבעות שלו, ואחד אכל את זה ביחד עם, עם כף שעשוי מאוצה, זה הכוונה היא מקרש, חתיכת קרש. אמר לידי אכיל באוצה, לידי אכיל באצבעות, עד מתי אתה מכין לנצועתך? הכוונה, אתה מכניס את האצבעות שלך, מלקק, אבל אתה נותן לי את הצועה של תחת הציפורניים. אמר לידי אכיל באצבעות, לידי אכיל באוצה, עד מתי אתה מאכילי מרוקחה? למה? כשבן אדם אוכל, נגיד, עם כפית, אז הוא מנגב את זה טוב, אבל אתה נותן את זה עם קרש, אתה לא מנגב את הקרש טוב, ואז אתה מחזיר את הרוק שם למטה. אומרת הגמרא, רבי יהודה ורב שמעון, הייתו לקמיו בלוס פיין, בלוס פיין. אז הביאו לו איזה סוג של תאנים שמאוד קשים להתעכל. רבי יהודה אכל, רב שמעון לא אכל, עלי בידי רבי יהודה אכל, רב שמעון לא אכל. אמר לרבי יהודה, מה הייתה אמר לו אכיל מר? אמר לרב שמעון, אלו ואלו אין יוצאים מבני מעין כל עיקר. נתקע לך בתוך המעין כל הזמן, זה לא דבר בריא. אמר לרב יהודה, כל שכן נסמוך עליהם למחר, הוא מאוד יותר טוב. יתקע לך במעין, תהיה שבע עוד יום אחד, לא צריך לאכול, ותוכל לשבת ללמוד. אמר את הגמרא, רב יהודה, וכייתיב כמד רב טרפון. אמר לרב טרפון, היום פניך צהובין. מה, אתה נראה מבסוט, כנראה שמח. זה כאילו, אתה נראה בריא. אמר לאמש יצאו עבדיך לשדה, והביאו לנו טרדין, ואכלנו בלא מלח, ואם אכלנו במלח, כל שכן שהיה בנינו צהובים. תראה מה זה. הם היו עד כדי כך עניים. כל דבר קטן שאכלו, הזין אותם. זאת אומרת, היום אנשים עשירים, אנחנו משמירים ולא מזין אותנו, מרגישים כבדים אחרי האוכל. שם הם היו בריאים, אוכלים, ומשהו אכל. אם היה אומר לך, עוד יותר טוב היה. אמרת, אמא, אמא טרונית לרב יהודה, מורה ורב, אתה מורה הלכה ואתה שיקור, למה היה נראה פניו צהובים, היה נראה מבסוט. אמר להמנותה בידה דהי איתתה, אומר, אני נשבע לך כביכול, איתאימנה, לקידושה ואבדלתה וארבע כסת לפסחה. אני רק שותה יין בקידוש, באבדלה וארבע כסת של פסח. אמרת הגמרא, וחוגרני צדעים מן הפסח ועד העצרת. זאת אומרת, אני, כשאני שאני אוכל בשותה את זה בפסח, עד עצרת אני עוטף את הראש שלי. אלא חוכמת אדם תאיר פניו. שים לב, מה זה חוכמת אדם תאיר פניו? בן אדם עם החוכמה שלו, באמת, זה מאיר את הפנים שלו, לא צריך להסביר אותו מדי. אמרת הגמרא, אמר לו הצדוקי לרבי יהודה, פניך דומים איקל מלווה בריבית, איקם גדלי חזירים. למה? שמלווה בריבית ומגדלי חזירים, זה עבודה מאוד קלה. זה, והכסף זורם. למה? כי בגדלי חזירים, אתה נותן לאכול זבל. גם אתה נותן רק לאכול זבל, אתה רוצה לטפל בהם יותר מדי. ומלווה בריבית, אתה מלווה כסף, מקבל בחזרה עוד יותר כסף. אמר לה, אומרת הגמרא, אמר לה, ביהודאי תרווה אין אסיר, בעצם היהדות, שתיהם האסורים. אלא, אז הוא אומר, אלא, 24 בית הכיסא איתלה מבית הבית במדרשה, וכל שעה ושעה אני נכנס לכל אחד ואחד. כן, הוא אמר 24 בית הכיסא, כאילו יש 24 שעות ביממה, אז כאילו כל הזמן אני בודק את עצמי. כל הזמן בודק את עצמי. אומר המהרש"ל, זה באמת הסיבה שחומת אדם תאיר פניו. אז הוא לגלג על הצדוקי, שמה הצדוקי מבין? זה הבריאות, אם זה שירותים, הלך, לא, זה כל העין הזה. הגאון אומר שזה ניקוי המחשבה, וזה ניקוי המחשבה שהצדוקים רוצים לעשות מעשים טובים, המחשבה שלהם מטונפת. אז הוא אמר, צריך לנקות את המחשבה שלך 24 שעות ביממם. אמרת הגמרא, רבי יהודה קד עזי לבי מדרש שקיל גולפה על כתפה. אמר גדולה מלאכה שמכבדת את בעליה. הוא היה שם גולפה, הכוונה, כלי על הכתף שלו, זה הכוונה, גולפה זה קד קטן, כי גדולה מלאכה שמכבדת את בעליה. דביתו דרב יהודה נפקת, רק שזה, עד כאן, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, בוא נראה את ההלכה. אוקיי, סדר תפילין, סדר אחת תפילין, ותחילה מניחים תפילין של יד, ואחר מניחים מניחים תפילין של ראש, כפי שנאמר בפסוק, ושרתם לא אותה לידיך, ואחר כך ולא תתוות בין עיניך. מניח את התפילין של יד על הזרוע, במקום הראוי להניח תפילין, כפי שהתבהר לאלה, את התפילין מניח באופן שהמעבר את המקום מעבר הרצועה פונה לכיוון, כלפי הכתף, וכאשר היוד שברצועה פונה כלפי ליבו. יתם מעט את התפילין לצד הגוף באופן שכשיקוף את זרועו כלפי מטה, יהיו התפילין כנגד ליבו, ונמצא בקיים את מה שאמרה התורה, והיו דברים האלה אשר אנחנו מצווכה היום על לבביך, ככה שהתפילין יהיו מחולפים כלפי הלב. איתר יד ימין צריך להניח תפילין ביד ימין, ואם מצויים לפניו רק תפילין שאדם שאינו איתר מניח תפילין ביד שמאל,
או אדם שאינו איתר, שמוצאים לפניו רק תפילין של איתר, אם יניח תפילין אלה, אלו הזרוע, כשאר כל אדם, כשהמעברת פונה כלפי כתפו, יהיה קשר היוד שברצועה פונה כלפי חוץ, ולא כלפי ליבו, כי אני אלך תפילין הזרוע, כשמעברת פונה כלפי כף ידו, שבאופן זה, קשר היוד ברצועה יהיה פונה כלפי ליבו. זאת אומרת, בעצם המעברת, הבליטה צריכה להיות כלפי כאן, אבל אם אני לקחתי תפילין של בן אדם שהוא שמאלי, אז אם אני אשים את המעברת פה, אז הקשר יהיה בצד השני, לכן צריך להפוך את זה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.